פעם אני צריכה, זה הדחוף. יש אוטו שהוא בלי ברקסים, הוא נוסע מהיר ולא מצליח להעיד את האוטו. איפה? הוא נחשונים לדרום. הוא כרגע נוסע על 140. כן, אני איתך. מה הבעיה של הרכב? אין לו בלמים, איבוד בלמים. הוא מעיד, הוא מעיד. תכבה את הרכב, הוא מפתח! תכבה את הרכב עד שהרכב עוצר. לאט לאט, להתעמד, להתעמד. להתעמד עוד לימין. להתעמד עוד לימין. להתעמד עוד לימין. תעזרו לי בעיית. תעזרו לי מהר. יופי, לאט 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 עד שהאוטו עוצר. הכל בסדר, עד שהאוטו עוצר. לא לגעת בכלום עד שהרכב עוצר. לאט לאט. נעצר, נעצר הרכב. תודה רבה לכם, ביי. תודה רבה.